שלום חברים. שלום. אלי ברסן אומר, אוחיון, שמעתם מה הוא רוצה? אני מחפש לחיים מכונית עם גג נפתח, אוקיי? שוק המשומשות, מה אני מוצא בשבילו? בוא נתחיל מהכבד, נלך אל הקל. תלוי בתקציב של חיים. אוקיי. אם התקציב בסביבות 600-650, ניתן לו מרצדס SL קבריולט. זו אפשרות נחמדה לשף שלנו, הדגול. לא, לשף תמצא קבריולט אחרת. תרד קצת, אוקיי. במידה והתקציב קצת יותר נמוך, אפשר ללכת על ה-CLK קבריולט, שזה 4 מושבים, 2007, רמת מחיר של 350 ל-400,000 שקל. יקר לך, לא? תרד. תרד קצת, תרד. אתה הולך איתנו גבוה היום. במידה ורוצים להיות יותר עממיים. כן, עממי, נו. עממי. משהו זבורה, אתה יודע, לא... K4 2003, מנוע 2.4 ליטר, מכונית נחמדה, 4 מושבים, ברמה של 180 עד 200,000 שקל. בסדר? בסדר. זה סביר. אני אמכור ילד אחד ונקרא... לא, מה חס ושלום. תרד, נו, תיתן לנו משהו... משהו עממי, פלאפל. אם אתה רוצה משהו באמת עממי, בזול, כן. אפשר לקבל סיסי. סיסי? סיסי, כן. סיסי? 206 סיסי, אוקיי. חשבתי תוכנית אחרת, סיסי, אתה יודע. נו. עכשיו אפשר לקבל אותה ברמה של 60, 65, מכונית שמורה טובה, 69,000 שקל. אתה מקבל 2001, או שאתה מקבל 1.6 אוטומטית, או באותו מחיר 2 ליטר ידנית. זה הרמת מחיר. זה בזול. אנחנו צריכים אבל רוצה לספר קבריולט לצופים. בזול. עכשיו רגע, רק העלויות, אם אני לוקח את אותו אוטו בדיוק, אותה שנת דגם, אבל בלי גג נפתח, מה ההבדלים במחיר? 25-30% של הדאווין צריך אבל לשלם. צריך גם לספר לצופים שיש בלאי לא קטן עם הגג הזה. מה, עם המנועים? גם מנועים, גם חיישנים, גם הברזנטים, כל הנושא של חדירת אוויר, חדירת גשם שהרכב מתיישן, כל הדברים האלה עלויות גבוהות מאוד. צריך לקחת את זה גם בחשבון. אנחנו מדברים כל הזמן על מכוניות משומשות. ולפי השיחה נדמה לנו שזאת עסקת המאה, מכונית משומשת. אוקיי. אבל אנחנו לא מדברים מספיק על התקלות שלהם, על המחירים של הטיפולים. תראה, מכונית זה מכונה מכנית. טבעה גם להתקלקל מדי פעם. אוקיי. אין מה לעשות. רוב המכוניות סיימו את האחריות יצרן שלהם. כן, אחרי שנה, שנתיים, חלק גם 3, סיימו את האחריות יצרן. וכל התיקונים חלים מכאן והלאה על הרוכש הרכב. תן לנו סדר גודל של כמה זה עולה. בוא למשל תיקח, לא מזמן פרסמנו טבלת שכיחות תקלות ואמינות כלי רכב למשפחתיים. זה פרסום גדול. היה פרסום גדול. סובארו צוינה שם כמכונית אמינה, זה לא אומר שלא מתקלקלת. הרכב מתקלקל, יש עליו הוצאות. כך לדוגמה, תיקון במערכת מיזוג, החלפת מדחס, ואגום גז, כל מה שקשור, אתה יכול להגיע ל-2,200-2,300 שקל. שיפוץ גיר אוטומט, 6,000 שקל, 5,000 שקל. זה לא לקחת גיר, אחד העזרה. לא לקחת. שלא נתבלבל גם תלוי לאיזה אוטו. כן, לא, מדבר על הסובארו שנחשבת מכונית מאוד אמינה. לקחתי 6,000 שקל זה במקרה הזול. זה במקרה הזול. וצפונה, 20, 30. ניכנס לאאודי, נגיע גם ל-40,000 שקל גיר חדש. האאודי זה הכרטיס כניסה למוסך. זה 40,000 שקל, בדיוק. וברוב הזה 50. אבל אפשר תמורת עלות נמוכה יחסית, של 64 שקלים לחודש למשך שנתיים. אתה יכול לרכוש אצלנו בחברה אחריות לתקלות מכניות ברכב, שזה משהו סביב גודל 1,500-1,600 שקל סך הכל לשנתיים, ולשנה זה משהו כמו סביב 1,200 שקל. סך הכל אתה יכול להגן על עצמך מפני תקלות הוצאות, לא צפויות, להקנות לך שקט נפשי, כל הדברים האלה. ואם גם יש, אז זה לא יחב כבר בכיס. הבטחת את העלויות שלך ב-1,600 שקל למשך שנתיים. חברים, אתם תמשיכו כמובן ללוות אותנו גם באתר האינטרנט. אני מאוד מודה לכם. היינו נשארים איתכם כמובן עוד הרבה זמן, אבל... אין לי כל כך ברירה, יש לי כאן איזו אורחת שאני צריך לארח בתוכנית. סלחו לי, אוקיי? אוקיי.